שלום, הגעתי לבית חב"ד. אנחנו עברנו לדירה חדשה ורציתי להזמין רב לקבוע לנו מזוזה. אפשר גם לבד? מעולה. אז נזמין 5 מזוזות? כניסה מרכזית, חדר שינה, 2 חדרי ילדים ומרפסת. 5. 5. היא נמצאת בכל פתח של בית יהודי. בכל מקום בעולם. זה סימן העיקר שלנו במשך אלפי שנים. היא שומרת עליהם, גם ביום וגם בלילה. המזוזה. מה שאני מחזיק ביד זה הבית, הכיסוי של המזוזה. בפנים נמצא לו קלף אמיתי מאור. עליו כותב סופר סתם עם נוצה ודיו מיוחד פסוקים מהתורה, שמדברים על מצוות המזוזה ואהבת השם. את המזוזה קובעים בצד הימני של הדלת מכיוון הכניסה. מוודאים שהמזוזה עומדת ישר כשהאות שין נמצאת למעלה. מברכים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. קובעים את המזוזה בשליש העליון של הדלת באלכסון לכיוון פנים הבית. בכל פעם כשניכנס או נצא מהבית, תמיד נשים יד על המזוזה ונזכור שתמיד יש מישהו ששומר עלינו.